אנחנו יודעים שיש שם כל מיני סוגי תעניות. אני לא מדבר על התעניות הידועים, תעניות של יום כיפר, תשעה באב, שבעה עשר בתמוז, עשרה בטבת, תענית אסתר. אני לא מדבר על התעניות של כל הציבור. אנחנו עכשיו הגמרא מדברת היום על תעניות יחיד. אנשים שמקבלים על עצמם לצום, יש הרי תעניות של באב בחודש אייר, דוגמה, יש שני, חמישי ושני. יש תעניות של שיבובים, מתי שיש את השיבובים. יש ערב יום כיפור קטן. יש אנשים שצמים. יש הרבה כל מיני צומות. יש תענית חלום. אז היום הגמורת תספר לנו, במסכת שבת, בדף י' א', על הנושא של תענית חלום. שהשיעור היום יהיה לילוי נשמת סובי מוירי, זצ"ל, רב שלמה בן רבי יוינה. הרי ניקפורס משקובוי, אז הוא מספר את הגמורה, רבי יהושע, ברי דה רבידי. רבי יהושע היה הבן של רבידי. איקלה לבי רבשי. רבי יהושע מגיע לבית של רבשי. או, רבשי רואה את רבי יהושע, אמר לו, שלום עליכם, בואו תשב איתנו. איך אומרים? שב. מספר את הגמורה, אובדלי איגלה טילטה. רבשי בבית, אשתו כנראה בשלה, איגלה טילטה זה עגל משובח ביותר. זה עגל שנולד השלישי לבטן אמו, וזה נחשב לבשר משובח ביותר. אמרו לרבי יהושע, אולי רבשי עצמו אמר, כי הוא כתוב אמרו לי, בלשון רבים, אמרו לו, אולי המסובים שישבו בסעודה. ליטוי מר מידי, משהו, אולי רבי יהושע תיתה משהו, יש כאן איזה עגל טוב, תיתה משהו, פסגות אפנש, חתיכה טובה. אומר לו, דרך אגב לא אמרו לו חתיכה טובה, אמרו מידי, ניתו אמר מידי, נראה שהציעו לו משהו, אני לא בטוח שהציעו חתיכה גדולה. אומר לו, אומר רבי יהושע לאלה שהציעו לו את ההצעה לאכול את הבשר, אמר לו, בתייניס יוסיבנו, אני יושב בתייניס, אני יושב בתענית ואני לא יכול לאכול. אמרו לי, רבי יהושע, בואו אנחנו עכשיו אוכלים עכשיו בשר טוב, למה לא? בואו שב איתנו, אתה בתייניס בסדר, אבל אפשר לדחות גם את התייניס. אומרים לו, ולא יסוב על המימר, אתה רבי יהושע לא חושב לעוד רבי יהודו, למה שאומר רב יהודו, הרי רב יהודו, אומר רב יהודו, לא יביא עוד תעניס, או יביא פה יראה. גם אם בן אדם קיבל על עצמו, הרי מה זה תענית? בן אדם מקבל תענית, הוא צריך במנחה יום לפני כן לקבל על עצמו, יש נוסח מיוחד שאומרים שהוא מקבל על עצמו את התענית. אז גם אם בן אדם עכשיו יושב בתענית, והוא מחליט עכשיו, יושב עכשיו בבית של רבשי, מציעים לו להצטרף לסעודה, אפשר לדחות את התענית, מה קרה? הרי רב יהודה אומר שאדם יכול ללוות לווה אדם תעניתו, הוא פורע. אומר לו, אומר רב יהושע, הבן של רבידי, תייניס חלוימו. אני קיבלתי על עצמי תייניס חלוים, זאת אומרת, היה לו איזה חלום מאוד מאוד רע. מה זה תענית חלום? תענית חלום זה בן אדם חלם, חלום רע, עוד רע. הוא מרגיש, הוא הולך עם תחושה מאוד קשה. הוא רוצה לבטל את זה, הוא מרגיש אולי יש כאן איזה מסר, יש כאן הולך לקרוא משהו. דרך אגב, אבא שלי, מעניין, סיפור ממש מעניין, אבא שלי זכר צדיק לברכה, יום אחד הוא קם בבוקר, סיפור שהיה, איך אומרים, בדין דעה ועובדה, זה לא סיפורים מאחרים. לפני כמה עשרות שנים הוא קם וחלם שהתנקשו באפיפיור. ואחרי כמה שעות דווח בחדשות שהתנקשו באפיפיור. סיפור שהיה עם אבא שלי. אנחנו מדברים על חלומות, האם חלום מראה משהו או לא מראה משהו. אז אבא שלי חלם על האפיפיור, על ההתנקשות של האפיפיור. איי, ואומר רובי בר מרחס, יאמר, אומר, אז אומר, תייניס חלוימו, ואומר רובי בר מרחס, יאמר, אב חומר, אומר, יופי, תייניס חלוי, כאש ננאוירס, כמו שהאש יפה, שהאש מתחילה לדלוק
בפשטן, בנאורת, בפסולת של פשטן, אז ככל ככה, התענית כל כך טובה לתענית, לחלום, לחלום רע, זה דבר מאוד חשוב. אומר רב חיסדה, ויאמר אומר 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 רב חיסדה, ובואי ביואים, לא לדחות, שבן אדם חולם חלום רע, באותו יום הוא יתעורר בבוקר עם חלום רע, באותו יום הוא צריך לצום אפילו, אם אני מבין, ובואי ביואים, זאת אומרת, באותו יום שהוא חלם את החלום, אפילו לא לקבל אפילו במניח ערב לפני כן. זאת אומרת, צריך ישר לעשות תענית, אז אי אפשר לדחות את זה, אז גם כאן, שאמרו לו, בוא תדחה את זה, על מה שרב יהודה אומר, אומר, כאן זה סיפור אחר, זה תענית חלום. הוא אומר, רב יוסף אפילו בשבס, אבל בשבס אסור להתענות. כאן בשבס מותר להתענות, על תענית חלום זה כנראה דבר מאוד מאוד גדול, זה דבר מאוד חשוב. אבל אנחנו רואים שבכל זאת רבי יהושע, הבן של רבי די, לא קיבל את ההפצרות של רב אשי וידידיו שהיו מסביב השולחן.